עכשיו ליום, ללקוח. אשכרה. מי? מה? אם עשה שפעה, תמה כזה. הם לא נותנים לך לקנות כמה שאתה רוצה. אולי אין בו משהו מיוחד. אבל למה כשלא היא מוזרת מאוד? אתה מבין? וכנראה... זן אנוסים של מעשנים בסתר מקטרות, היום זה לא פופולרי לעשן, למרות שמחקרים על מקטרות כמעט שלא נעשו, מעשני מקטרות כמעט שלא נעשו, בגלל שאנחנו מעט מאוד אנשים שמעשנים מקטרות, אז כמעט שאין מחקרים על הסכנות של אישון של מקטרת, יש כאלה שמשווים את זה לאישון סיגריות, אבל יש כאלה שחולקים על ההשוואה הזאת, מכיוון שאנחנו לא לוקחים לריאות, לא מעשנים את העשן לריאות, יותר דומה לאישון סיגרים. אז אתם קבוצה של כמה נפגשים, מה עושים, מעשנים, זורקים עשן חדש? אנחנו קבוצה של 650 איש פה בארץ, ומכל הגוונים של החברה, דתיים, חילוניים, ימנים, שמאלנים, יהודים, ערבים, נוצרים, צ'רקסים, דרוזים, כולם מקצועות חופשיים, יש לנו פה בקבוצה שנמצאת מאחורינו, יש לנו נהג סמי טריילר, יש לנו יצואן יבואן, יש לנו אנשי הייטק, יש לנו פנסיונרים, יש גם צעירים, יש לנו מדריך של פסיכומטרי, ויש לנו סטודנטים, יש מכל כל באמת מאוד מאוד מגוון, חברה מגוונת. מה שאין לנו כמעט זה נשים. נשים, זה אנחנו חייבים להגיד, יש לנו בקבוצה אולי שתי נשים שמעשנות מקטרת מתוך ה-650 איש. אנחנו נפגשים פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות, ומה שאנחנו עושים במפגש הזה, מכיוון שעלות קופסת טבק היא בין 50 ל-70, 80 שקלים, ויש מאות סוגי טבק, אנחנו בדרך כלל קונים ונותנים בין החבר'ה, מחליפים טעימות, עושים טעימות, ואז ככה אנחנו יכולים, מכיוון שאתה קונה פחית שהיא סגורה, אתה לא יכול לדעת מה הטעם של הפחית, של הטבק, אז אתה קונה על סמך ביקורות, יש אתרים שנותנים ביקורות על הטבקים, יש תמהילים של טבקים שונים, עם ריחות שונים, עם טעמים שונים, וקשה מאוד להתבסס על ביקורות. יש פה מישהו עכשיו שסיפר שהוא קנה כמות גדולה של טבק, והוא מאוד התאכזב מהטבק שמזכיר ריח של חרובים, ויש טבקים בניחוח דובדבנים, ויש טבקים בכל מיני טעמים וריחות. עם כל הכבוד לטבק, אבל נראה לי שהדבר המעניין זה דווקא המקטרת, לא יש, נראה לי, תכניס אותנו קצת לעולם הזה, זה שלל מקטרות, איך זה הולך, מה נחשב יותר, מה שונה מקטרת מנגיד אולי מסיגר, לא יודע, אחי, מה שיש. נכון, המקטרת היא בעצם עיסוק תמידי במקטרת. לא, זה לא כמו סיגריה, אתה מדליק, מעשן והולך. המקטרת דורשת קודם כל רכישה מושכלת של משהו שאתה אוהב. זה גם, מקטרת היא חפץ, היא לא רק משהו פונקציונלי לאישון. יש בה מידה רבה של אסתטיות במקטרת. בוחרים מקטרות לפי הצורות שאתה אוהב. יש יצרנים של איכותיים, יש מקטרות טובות מתחילות במחירים של $100 ומעלה, ומגיעים לאלפי דולרים ועשרות אלפי דולרים. בטח שמעת את השם דן היל, שיצרן מקטרות מאוד מפורסם באנגליה, אחרי זה עבר לטבק, הם ייצרו גם סיגריות, דן היל, אבל בעיקר ידוע בשל המקטרות. יש מקטרות מאיטליה מאוד יקרות. מה הופך אותם ליקר? העץ? נכון. מה שאנחנו ב-150 שנה האחרונות מדברים, זה על שורש עץ שנקרא ברייר, או אברש בעברית, זה שיח שמהגזע שלו עושים את המקטרות, נותנים לזה להתייבש במשך עשרות שנים. ככל שהעץ יותר ישן ומשובח יותר, המים מתאדים ממנו, ובעצם מה שמייחד אותו שהוא עץ קשה מאוד ומאפשר לעשן. הרי לכאורה אם אתה מדליק טבק בפנים, העץ היה צריך להישרף, אבל מכיוון שזה עץ
קשה מאוד, הוא לא נשרף, התוך שלו לא נשרף, אתה רואה, זה מקטרת שאני מעשן בה במשך 10 שנים, התוך שלה לא נשרף, נוצר איזשהו פחם מסביב, אבל זה של הטבק, אבל העץ עצמו לא נשרף, והאיכות של העץ, הסיבים, אתם רואים יש פה סיבים, ככל שהסיבים יותר ארוכים, מראה על איכות של, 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 של העץ, והמחיר הוא בהתאם, יכול להיות עץ פשוט עם פגמים, ויכול להיות זה, ויש יצרנים מפורסמים יותר ופחות, יש חקיינים, כמו שאנחנו מכירים, אדידס ואדידוס, אותו דבר יש גם במקטרות. תגיד, אני אשאל אותך, יש איזה מין אפיון כזה בין אנשים ש... כאילו, הם מגיעים מכל מיני... אתה היית יכול לאפיין אותם? שמעשנים מקטרת? כן, אהבת האדם. אני חושב שכמו שאתה רואה פה, מה שמעניין שלמרות כל הפערים הדתיים, הבין דתיים, המקצועות, אבל זה שנוצר פה שיח, אנחנו למשל כמעט שלא מדברים פוליטיקה במפגשים שלנו, זה לא מעניין אותנו, לא מדברים לא על כדורגל, לא על פוליטיקה, מדברים על התחביב שמאחד אותנו ושחוצה גבולות ויבשות, ומאחד אותנו באהבה לדבר הזה. כמו שאמרתי, האישון הוא גם עיסוק בזה. אנחנו צריך לנקות את זה, לצחצח את זה. יש בזה טקסיות, זה נותן לך זמן שהייה. כלומר, אם אתה בסיגריה, אז פה יש לך, אתה צריך לפנות לך את הזמן, אתה יכול. זה תחביב שמשלב את 5 החושים. יש לך את החוש המישוש, יש לך את חוש הריח, את חוש הטעם, את חוש הראייה, אתה נהנה מזה. כל 5 החושים עסוקים במקטרת, זה תחביב שאופף אותך. אתה אומר, לא בטוח שיהיה לזה דור המשך, זאת אומרת, זה הולך ונעלם. אז כן, זה לא הולך ונעלם, אבל זה... יש בוודאי פחות. אנשים זוכרים בשנות ה-30 וה-40, כולם בארץ הסתובבו עם מקטרות. לי אישית יש מקטרת של חיים ויצמן ושל עזר ויצמן, של חיים לסקוב, של נתן יונתן, דמויות ציבוריות שפעם ישנו. אנחנו זוכרים את חיים גורי מעשן, לאחרונה ראינו תמונה של ביבי נתניהו מעשן מקטרת, של אריה דרי מעשן. זה דור שבאמת הולך ונעלם, אבל מצד שני יש לנו כמה חבר'ה צעירים, סטודנטים, שנכנסו לתחביב הזה, ומכיוון שהם מעשנים בצורה אחרת מאיתנו, מה זה אומר? הם עשו מחקר לפני זה. אנחנו בתקופתנו, כשאנחנו התחלנו לעשן לפני 30 שנה, היו כמה טבקים מאוד מוגדרים בשוק, טבקים שעשו ריח, ואנשים נדבקו לטבקים. היום, עם העולם הבינלאומי, אנחנו מזמינים מחוץ לארץ כל מיני טבקים, והם הגיעו לזה ממחקר. הם קודם כל חקרו וגילו, והם חושפים את הדור המבוגר יותר דווקא לעולם אחר של טבקים שאנחנו לא הכרנו. אנחנו צמודים לטבק אחד, אתה יכול לפגוש אנשים שכל החיים שלהם ישנו טבק אחד. הם פתחו לנו את המנעד וגרמו לנו להכיר דברים אחרים. אוקיי, תודה. בבקשה, שמחתי.